בעקבות ההפגנות החוזרות ונשנות מול או לא רחוק מביתו של היועץ המשפטי לממשלה בפתח תקווה, ואומרים שלום לעורך הדין דורון ברקת שמייצגת ישי הדס מראשי המפגינים. שלום רב. נתחיל עם ההפגנה אתמול. המשטרה טוענת שהפרתם את כל התנאים המקבילים שסוכמו בבג"ץ, והשאלה למה? נכון, כך מאשימים לדעתי הלא עוול בכף המפגינים. לטעמי המפגינים עשו כמיטב יכולתם לעמוד בהגבלות שקבע בג"ץ. ביניהם התרכזו בכיכר גורן כ-500 איש בתוך הכלוב או המכלאה שעשו הכין המשטרה עבורם. כל שאר המפגינים שהגיעו עברו לאזורים צמודים, לגבעת הכורכר ממול וליד, ושקט נשמר. כל הדרישות של בג"ץ נעשה המקסימום כדי לעמוד על כולם. טוב, אתה מגדיר את זה ככלוב שהוכן בעבור המפגינים. בג"ץ קבע שמספר המפגינים לא יעלה על 500, לא המשטרה. מצד אחד אתם מבקשים סעד מבג"ץ, ומן הצד האחר, כשבג"ץ פוסק בצו ביניים אמנם, אתם אמורים לכבד את הפסיקה כלשונה. נכון מאוד, ואנחנו מכבדים. קשה מאוד לבצע את כל ההנחיות כשמדובר בחבורה מאוד לא מאורגנת, אלא אזרחים מכל הארץ שמגיעים להפגין בצוותא, ועדיין נעשה מאמץ רב. המארגנים הוציאו הודעות, דיברו עם אנשים, היו סדרנים, ונעשה מאמץ רב לעמוד בכל ההגבלות. מדובר עדיין בהפגנה שקטה, בהפגנה לא אלימה. אם היה אדם אחד או שניים שירדו לכביש, ניסו להחזיר אותם למקום, אבל גם אם כן, אני רק אזכיר שתפקיד המשטרה בין היתר הוא לעתים גם לדאוג לתנועה. לא מדובר בהפגנה שהתפרסה לאורך כל הכיכר, שתפסה את כל המקום. היה ניסיון רב להגביל את האנשים, האחרים הועברו למקומות אחרים, ששם אין הגבלה ומותר להם. לא היו נאומים פוליטיים או מדיניים, לא הייתה תהלוכה, השקט נשמר, לא היה שימוש באמצעי הגברה חוץ ממגפונים, ולכן נעשה כמיטב היכולת לעמוד בדרישות בג"ץ. אם הייתה חריגה קטנה לכאן או לכאן, אני אזכיר שאף השופט דנציגר, כבוד השופט דנציגר, בדיון עצמו, הבהיר שלא מדובר בהסעה מאורגנת באוטובוסים, אלא באנשים שמגיעים מיוזמתם באופן חופשי, ולכן יהיה קשה מאוד לשלוט על כמות האנשים. מי מממן את האבטחה ואת הסדרנים? הסדרנים הם מתנדבים שבאים מקרב המוחים, הם מגיעים, הם ממונים על ידי המארגנים, מקבלים וסט צהוב, ותפקידם לארגן. אין אבטחה, משטרת ישראל מאבטחת אותם כמו שמאבטחת כל אזרח וכל הפגנה. אז מה יהיה בסוף השבוע הקרוב? אנחנו מאוד מקווים לעמוד בהנחיות בג"ץ. אם לא יינתן פסק דין סופי עד אז, יעשה כל מאמץ לעמוד בהנחיות ולהגביל את עצמנו ל-500 איש בכיכר גורן. זהו, שמעתי את אלדד יניב ואת מני נפתלי שמתעקשים על כיכר גורן, אבל מתברר שהכיכר הזאת איננה מקום קדוש, ואפילו הם מוכנים להעתיק את ההפגנה למקום אחר. אז למה הייתה התעקשות מלכתחילה? נכון, אבל ראוי להזכיר, כיכר גורן דינה כדין כל כיכר אחרת, כדין כיכר רבין, כדין כיכר פריז בירושלים. חשוב לזכור את זה, כיכר גורן הפכה לאיזשהו סמל, אולי בגלל הקרבה שלה לבית היועץ המשפטי לממשלה, ואנו מייחסים לכך גם חשיבות. אם יש צורך, אנחנו נעבור ונעתיק. ראוי לציין שבמקומות נוספים מתקיימת הפגנה במקביל, גם בכיכר פריז בירושלים. אמנם קטנה יותר, אבל זה מתקיים. השאיפה היא שחופש להפגין לא יילקח. בית המשפט אמר את דברו, אמנם מדובר בצו ביניים, אבל הוא אמר ראשית שלהפגנה הזו לא נדרש רישיון, ושנית שזכות המפגינים להצביע, למחות היכן שהם רוצים, והמשטרה לא יכולה למנוע מהם למחות דווקא בכיכר גורן. בואו נדבר על התגובה של השר לביטחון הפנים גלעד ארדן, שהתראיין אתמול בפגוש את העיתונות וגם צייץ בחשבון הטוויטר שלו, שאומר שאלדד יניב והמפגינים פועלים נגד שלטון החוק, עושים דה-לגיטימציה ליועץ המשפטי לממשלה. הוא גם תוקף את אלדד יניב אישית, שטען שיש התערבות מגבוה בהחלטת המשטרה בשטח. גם אתה חושב שיש התערבות מגבוה? רצוי להזכיר שהשאלות האלה כבר נדונו בבג"ץ מני נפתלי הקודם, וכן בבג"ץ יאיר סדקה, שהגיש שותפי עורך דין יובל יועז בחודש אפריל לבג"ץ, ובית המשפט קבע מפורשות שיש זכות להפגין ויש זכות למחות,
וכיכר גורן רחוקה 370 מטר מבית היועץ המשפטי לממשלה. השופט מזוז קבע שספק רב אם מדובר באמת בהפגנה מול הבית. לא, את הדברים האלה של בגץ אנחנו מכירים. אני שואלת אותך על האמירות הקשות של גלעד ארדן נגד אלדד יניב והמפגינים, על כך שהם פועלים נגד שלטון החוק. עושים דה-לגיטימציה, כמו שאמרתי קודם, ליועץ המשפטי לממשלה. בנוגע לאלדד יניב, טען ארדן שהוא רצה לייצר, הוא רצה לייצר בשבוע שעבר כדי לקדם את האינטרסים הפוליטיים שלו לטובת הפריימריז. מה אתה אומר על הטענות האלה של ארדן? אני לא מקבל זאת לחלוטין. עצוב מאוד ששר, ועוד השר לביטחון פנים בממשלת ישראל, פוגם כך בזכות המחאה וחופש הביטוי וחופש ההפגנה של האזרחים. מדובר במדידה דמוקרטית. לאזרחים מותר להפגין גם מול בכירים בממשל. היועץ המשפטי לממשלה הוא פקיד בכיר בשלטון. מותר להפגין, מותר להביע את הדעה, כל עוד הדבר נשמר בגדרי החוק. לעניין אלדד יניב, כולנו ראינו כיצד הוא נעצר בדרכו. כאשר הוא נשאל לאן הוא נוסע, הוא אמר, אני נוסע לתחנת המשטרה אל מני נפתלי שנעצר. הוא לא נסע להפגנה. למרות זאת, הוא נעצר במקום, נלקח לתחנת המשטרה, ובהמשך אנחנו יודעים שהוא בילה שם את הלילה. גם אני מסכים, כמו שאמר השר ארדן, זה היה מעצר מיותר. כן, גם ארדן מודה שהמעצר היה מיותר. אבל אם היועץ המשפטי לממשלה יודיע שאין עילה לכתב אישום נגד נתניהו, אז מבחינתכם מוצו ההליכים ותפסיקו להפגין? דיה לצרה בשעתה, כשנגיע לעניין ונבחן אותו. אם נערכה חקירה כדת וכדין והיועץ המשפטי לממשלה יקבע שאין עילה להעמיד לדין, הרי כך הוא קבע, ובמדינת חוק אנו נכבד את החלטתו. גם ההפגנה כשהחלה הייתה כדי להכיש את החקירה ולוודא שמתבצעת, ולא על מנת לקבוע מסמרות לגבי סיומה. העם אינו השופט ואינו המחליט. בקשה להכיש חקירה היא בקשה קצת מוזרה, נוכח העובדה שהיועץ המשפטי רוצה לבדוק את הדברים היטב, הרי מדובר בראש הממשלה. איך אתם יודעים שהחקירה לא נעשית בקצב ראוי? אכן זה נכון. אולם אני מזכיר שקדמו הליכים קודמים, העלתה טענה שהיועץ המשפטי לממשלה, בגלל שהיה קודם לכן המזכיר הממשלה, אינו יכול להחליט בעניינים שהוא מעורב. הייתה פנייה לבגץ בעניין זה שקבע שהמינוי שלו היה כדין. היו עניינים קודמים. בסופו של אבל, דבר... אבל לא זאת השאלה. אני שואלת רק איך אתם יודעים שהוא לא מכיש את החקירה. התחושה הייתה לדעת המפגינים, התחושה הייתה שיש מעט מריחה של החקירה וניסיון למסמס אותה ולמשוך את הזמן עד שאו תוחלף ממשלה או שיהיו בחירות. והעם רוצה לשים דגש ולהגיד, אנחנו אומרים לא לשחיתות, יש אפס סובלנות, ואנחנו נטפל ביד קשה ובמהירות בכל חשד לשחיתות. זה המסר של ההפגנה. עורך הדין דורון ברקת, כל השאר עוד יתבהר בבגץ בימים הקרובים. תודה רבה לך. נכון. תודה רבה גם לך.